רק נבון יצא לטיול רגיל של אחרי צבא בפפואה גינאה החדשה, הפך למשיח של שבט נידח. שמסתכלים עליהם אחרי הסגולה.
ישועה בתור יהודי, כי כך הוא מלך וכך הוא מת, ושאנחנו למשפחה של ישועה. כשאנחנו רואים מישהו מישראל, העיניים שלהם מפתחות, כאילו ראו, מפתחות חצי אלוהים. פפואה הייתה תחת כיבוש אוסטרליה עד לשנת 1975. השלטון המערבי השאיר בה את חותמו, אבל בתערובת יוצאת דופן. נשארת על הגיל שהם נוצרים. תתחיל לשבת בבית, אז יצופו גם טקסים, ריטואלים, שורדים, גם אמונות במאגיה, כישוף ודברים אחרים. אני מסתובב מספר 5, וזה אחת ההשפעות המאוחרות שהגיעה רק לפני שנה וחצי, שצרפו רשת. אין לזה דיסוננס, כי 75% מהאוכלוסין אין להם חשמל ואין להם סמארטפון, דרך אגב, הם טועים, הם מתאימים בו במרכז הסמארטפון. שבועות אחרי זה היו שולחים לי אס-אמסים, וואטסאפים כאלה, נשמע כל השבט בדיכאון פיזי, קשה לנו לאכול, אנחנו רק חושבים על הזמן שלך איתנו, כל השיח סובב סביבך, כאילו אהבה מוחלטת. אז איך מדינת אי יפהפייה שסוגדת לישראלים נשארה יד הידוע רק למעטים? התשובה היא כמובן, כרגיל, כסף ויחסי ציבור. זה יד מאוד יקר, זה לא ציר תנועה מרכזי שאפשר למצוא דילים של הדקה ה-90. תוסיף לזה שיש לה עבר, שאם מישהו יודע פרט המגיני יודע קניבליזם, כאשר יש הרבה בין פבליסטים. ובאמת פפואה נודעת כמדינה האחרונה בעולם בה נצפו תופעות של קניבליזם תרבותי. הלכתי להתקלח בנהר, זה כבר כאילו היה די שגרתי. אמרו לי, סבבה, רק אל תיכנס ערום או אל תשתין בנהר, כי לפני 60-70 שנה, כשעוד אכלנו בני אדם, היינו זורקים את העצמות לנהר, ומאז, אם נכנסים ערומים או משתינים בנהר, הנשמות של של בני אדם שאכלנו מתעצבנות, ולפני איזה 3 שנים, בן אדם נכנס ערום, ואחרי שנה, השדים אכלו לו את הנשמה והוא מת. התיעוד האחרון הרשמי הוא מ-69. ואם רוצים לעשות בזה סדר, אז קניבליזם היה משהו ריטואלי, כל שאוכלים קרובי משפחה שנפטרו, ואז מתאחדים איתם ונהיים ממש מין חלק מאיתנו. סוג אחר של קניבליזם היה אכילת אויבים. ועוד הקניבליזם כבר נהנה מהחברה המקומית, רבים מהשבטים בפפואה עדיין מסרבים להכיר בכך שהם הפכו לבני מדינה אחת. מלחמות שבטים עדיין באזור ההר, לצערי הרב, יש. חצים בפשטות, לפעמים רובים תוצרת בית, או חילחו של נשק שמגיע מאינדונזיה. וכאן השתמש עוד לראשונה בהשפעתו כמנהיג אלוהי. עכשיו, בסוף הפסטיבל, כל האלף ומשהו איש התאגדו סביבי, ויוסף המארח שלי ביקש להגיד כמה מילים על שלום ולהפסיק את המלחמות. ואני כולי לבוש כמו אחד משלהם, עם הצבעי פנים והחצאית והצבעי גוף והכל, ובלי חולצה. מחזיק חנית, צועק להם, תפסיקו להילחם, וזורק את החנית על הרצפה, אתם יכולים לדבר בשלום. הם התלהבו, ושאגו, ומחאו כפיים, התעצבנו שאני עוזב. אני מבין שהוא עשה שם איזה סולחה כזאת, אני מקווה שהוא גם יחזור לארץ אצלנו ויעשה את הטקס הזה, ושזה יעבוד בשני המקומות.